חייה פיקה. פיקה. פיקה של רוענית. עכשיו מהפורום, נכון? כן. הנה, יש פה שאלות לפורום. אבא ואהרון, מתי אתם הולכים לכושר? מחר בבוקר אהרון לוקח אותי לכושר. איזה שעה? לא יודע. אהרון, באיזה שעה קמים לך לכושר? אוקיי. מתחם הילדים. שערלה יושבת להתאושש. הג'קוזי ג'קוזים פרטיים ממש. זאת בריכת הזרמים ומטיילים שם בפנים במנהרה. תכף נצלם. זה מתחם הילדים, וגם פה יש מגלשה קטנה, והנה סבא אריה נכנס לג'קוזי לבד לבד. סבא מתלוצץ, כל הזמן סבא מתלוצץ. יש פה מגלשות.
לך למגלשה. Through.
בסדר, אני אחזיק לו. את תרגישי חופשי, תחזיקי את המעקה, ואת יכולה לעמוד ולהסתובב ומה שאת רוצה. שרה, את עכשיו צולחים למטה. שרה. אבל לא רואים שזה עלה. מה, למה לא רואים? עם הגגות, עם הגגות אולי, שיראו שאתה... איזה גור. רואים? בטח. יופי. צד הזה מאוד. שמועי, שמה בחנות.